יאללה אחי, אני מוכן. אנחנו בחגיגת סוף האלמנטים. הופה. פתח את הבקבוק. פתח את הבקבוק, איפה הבקבוק השני? יופי! לחיים, הופה. סוף אלמנטים. הופה. פה למעלה. אורן, תן לנו משהו ציוני. וידאו. אני עייף. שתה. ככה הם עובדים, תצלם שהם עובדים. ככה הם עובדים. עבודה בשטנג. הלו, בגר. עבודת צוות, מי קשר לך את הבקבוק? מי קשר לך את הבקבוק? כפרה עליי.